שלום לכולם, ברוכים הבאים להרצאה שלי. אני עומד לדבר על התקפות cross-site search מתקדמות. העברתי הרצאה דומה על הנושא בבלקט האחרון. תכננתי להעביר כאן הרצאה מורחבת, אבל צמצמו את הזמנים כך שבסוף זה יהיה אפילו יותר קצר ממה שזה היה שם. בסדר, אז בואו נתחיל. לפני שאני ממש מתחיל את התוכן של ההרצאה, קצת על עצמי. אני חוקר אבטחת מידע. יש לי חברה שהסעתי לאחרונה, נקראת CyberPion, Pioneers in Cyber Security. באופן כללי, כמו תחום המחקר שלי, אנחנו מפתחים וקטורי תקיפה חדשים, התקפות חדשות. ההרצאה הזאת היא, למשל, התקפה, אחת מההתקפות. ומפתחים הגנות גם כנגד חלק מאותן התקפות. מעבר לתעשייה, אני פה במכללה למינהל מוביל את תחום הסייבר, הוראה ומחקר, ועכשיו אפשר להתחיל. אז האג'נדה להרצאה הזאת, אני אתחיל עם רקע על התקפות cross-site search, עם דגש מיוחד על טכניקת ניפוח התשובה, response inflation. אני אציג אחר כך את האתגרים שההרצאה הזאת באה לטפל בהם, ואני אציע שני וקטורי תקיפה חדשים, browser-based cross-site search attacks ו-second-order cross-site search attacks. אז בואו נתחיל עם רקע על התקפות cross-site search. שנה שעברה, באוקטובר, זה יצא בדיוק על הכנס פה של OWASP ישראל, אז אני הייתי בארצות הברית ונתתי הרצאה על ההתקפה הזאת, וכאן ב-OWASP ישראל, חמי לייבוביץ', שהוא גם מרצה במכללה למינהל, גם כן העביר הרצאה על אותו נושא, כי לא יכולתי להיות פה. אז אולי חלקכם הייתם ויש לכם כבר איזשהו רקע, בכל זאת אני אחזור בקצרה. התקפות cross-site search מנצלות דליפת מידע דרך ערוץ צד הזמן, בזמן תהליך החיפוש בשירותי רשת. למשל, כשאתם שולחים שאילתת חיפוש בג'ימייל, בפייסבוק, כל אחד מהאתרים האלה. ההתקפה, כמו שהראינו כבר לפני שנה, היא התקפה פרקטית. ביצענו ניסויים, הערכנו אותה על מאות משתמשי ג'ימייל. למשל, יצרנו אפילו איזשהו דמו. בדמו הזה לדף של התוקף הייתה רשימה של 2,000 שמות, הכי נפוצים. והמטרה של הדמו הזה הייתה להוציא את השם פרטי ושם משפחה של משתמשי ג'ימייל שמבקרים באתר הזה, והצלחנו לעשות את זה די יפה. לקח בערך דקה. מודל התוקף להתקפת cross-site search זה המודל cross-site הקלאסי. במודל הזה הקורבן מאומת, מחובר לאיזשהו אתר נתקף. במקרה הזה של ההרצאה, ובאמת לאורך כל ההרצאה כמעט רוב הדוגמאות יהיו על ג'ימייל, כאתר הנתקף, אז מחובר לג'ימייל, ובעזרת אותו דפדפן הקורבן מבקר בדף של התוקף. תוקף יכול, לא חייב להיות דף באמת של התוקף, אלא דף שהתוקף יש לו, מסוגל להריץ בו סקריפט. ובמודל הזה, ברגע שהקורבן מתחבר, הדפדפן טוען את הדף של התוקף, הדף של התוקף שולח שאילתות, שולח בקשות מאתר התוקף לאתר הנתקף. הבקשות האלה נקראות בקשות cross-site, כי הן נשלחות מאתר אחד לאתר אחר. בהתקפות cross-site search, מה שהתוקף עושה זה שהוא שולח בקשות חיפוש מאתר התוקף לאתר הנתקף. וכמובן התוקף, למרות שהוא יכול לשלוח בקשות חיפוש מאתר אחד לאתר אחר, הוא לא יכול לקרוא את התשובה שמתקבלת מאותם אתרים. זה בגלל ה-same origin policy, עיקרון הבסיסי ביותר בהבטחת יישומי ווב. לעומת זאת, התוקף עדיין יכול למדוד את זמן התגובה, את הזמן מהרגע שבו הוא שלח את השאילתה, את שאילתת החיפוש, עד לזמן שהתשובה ניתנה על ידי הדפדפן, ובאמת בהתקפות cross-site search, התוקף מצליח להוציא מידע מאוד מאוד רגיש, עוד מעט אתם תראו, רק באמצעות מדידת הזמנים, והוא מצליח לעשות את זה גם בצורה יעילה. לפני שאני מתאר את ה-basic flow של ההתקפה, אני אתן דוגמה שתיתן איזושהי אינטואיציה. אז נניח שמדובר כאן על תוקף, והמטרה של התוקף היא לזהות האם השם של הקורבן הוא אליס או בוב. הקורבן מבקר בדף של התוקף, התוקף שולח שתי שאילתות חיפוש לג'ימייל בשם הקורבן. הדפדפן מצרף את העוגיות של הקורבן, וככה השאילתות מגיעות
לג'ימל, והוא באמת משרת, עונה להם כאילו הם נשלחו על ידי הקורבן. אז התוקף שלח שתי שאילתות. אחת מבקשת, תן לי את כל האימיילים בתיקיית הדואר יוצא שנשלחו מבוב. השאילתה השנייה מבקשת, תן לי את כל האימיילים בתיקיית הדואר יוצא שנשלחו מאליס. עכשיו, אנחנו יודעים שתיקיית הדואר יוצא מכילה רק אימיילים שנשלחו מהמשתמש האמיתי. ולכן, במקרה הזה, אנחנו מצפים שהתשובה לשאילתה הראשונה, זאת שמבקשת אימיילים מבוב, תהיה תשובה ריקה, היא לא תכיל שום אימייל. לעומת זאת, בהנחה שאליס כן שולחת אימיילים מחשבון הג'ימייל שלה, אנחנו מצפים שהתשובה לשאילתה השנייה, זאת שמבקשת אימיילים שנשלחו מאליס, תהיה תשובה מלאה. באופן כללי, ההנחה מאחורי התקפות cross-site search זה שבדומה לשוני בתוכן ובגודל של התשובות השונות, כמו שראיתם בדוגמה הזאת, ככה יש גם שוני בזמני הטעינה של התשובות. אז חוץ מהשם של הקורבן, מה עוד אפשר להוציא באמצעות התקפות cross-site search? אז מעבר לשם אפשר להוציא אנשי קשר, אפשר ללמוד על קשרים, relationship, מי אתה עוקב, מי אתה חבר, היסטוריית חיפוש, תוכן של אימיילים, ואולי גולת הכותרת. אפשר להוציא פרטים מאוד רגישים שבדרך כלל מופיעים במבנים קבועים, למשל כרטיס אשראי ומספרי טלפון בדרך כלל מופיעים בסדרות קבועות של מספרים. אגב, כל האתרים שאתם רואים פה באמת פגיעים, רובם המוחלט כבר סתמו את הפרצה לפחות לגרסה הזאת של ההתקפה. בואו נתאר את basic flow של ההתקפה. ה-basic flow בא לענות, בעצם נותן התוקף את היכולת לענות על שאלה בוליאנית. זה המקרה הפשוט. והוא מכיל שלושה שלבים. בשלב הראשון, התוקף יש לו שאלה בוליאנית כן לא שהוא רוצה לענות עליה, הוא ממיר את השאלה הבוליאנית הזאת לשאילתת חיפוש, שאילתת האתגר, נקרא לה. בשלב השני הוא אוסף, הוא שולח בקשות ואוסף מדידות של זמני תגובה, ובשלב השלישי והאחרון הוא מנתח את זמני התגובה שהוא אסף בשלב השני, ומסיק מסקנה לגבי התשובה לשאלה הבוליאנית. אז בואו נראה, ראינו למשל איך התוקף יכול לברר האם השם של הקורבן הוא אליס, בדומה אפשר לבדוק האם הקורבן מקושר לבוב, על ידי כך שנחפש האם הכתובת של בוב מופיעה בלפחות 100 שיחות ג'ימייל. אפשר לבדוק למשל האם אליס מנהלת רומן עם צ'רלי, על ידי זה שנבדוק האם אליס שלחה I love you לצ'רלי, או דברים דומים. שלב השני, התוקף רוצה לאסוף מדידות. אז דבר ראשון, יש לנו את ה-challenge search request מהשלב הראשון, שולח את שאילתת האתגר הזאת. במקרה שלנו, האם השם של הקורבן, שאילתה שלמשל בודקת האם השם של הקורבן זה אליס, ואולי זאת היא הנקודה הכי חשובה בהתקפה, כי למרות שזה התסריט הבסיסי, העיקרון הזה הולך הלאה. המטרה של התוקף בהתקפה היא לזהות, האם התשובה שתתקבל לשאילתת האתגר, תשובה שהתוקף לא יכול לראות בגלל ה-same origin policy, אבל התוקף צריך לזהות דבר אחד, האם מתקבלת תשובה מלאה, תשובה שמכילה לפחות entry 1, או שהתשובה היא תשובה ריקה שלא מכילה שום דבר. אם התוקף עונה על זה, הוא יודע לענות על השאלה. הוא ידע לענות גם על השאלה הבוליאנית, והוא ידע לענות אחר כך על שאלות הרבה יותר מורכבות. התוקף צריך להשוות את זמני התגובה של שאילתת האתגר למשהו. לכן התוקף שולח עוד איזושהי שאילתה, שאילתת דמי, ושאילתת הדמי הזאת היא מאוד מאוד דומה לשאילתת האתגר, אבל עם שינוי קטן שגורם לה תמיד להחזיר תשובה ריקה. למשל, במקרה שלנו, התוקף מניח שהשם של התוקף הוא לא איזושהי מחרוזת רנדומית אקראית, ולכן הוא שולח שאילת דמי, תן לי את כל האימיילים בתיקי הדואר יוצא שנשלחו מבלה בלה בלה. Okay, הוא מניח שהתשובה לשאילתה הזאת היא תהיה ריקה. וכמובן התוקף לוקח גם את מודדת הזמנים גם עבור שאילתת הדמי. התוקף חוזר על התהליך הזה של לשלוח challenge request ודמי request, כמה פעמים, לא יותר מדי, התקפה צריכה להיות יעילה. בסוף יש לו שני מדגמים, לא גדולים מדי, והמדגמים האלה, אחד הוא של זמני התגובה של שאילתת האתגר, והשני של זמני התגובה לשאילתת הדמי. בשלב השלישי התוקף מפעיל טסט סטטיסטי על שני המדגמים, והמטרה של הטסט הסטטיסטי הזה היא בעצם ללמוד
האם יש שוני בהתפלגויות של המדגמים? תוקף מניח שאם יש שוני במדגמים, אז גם התוכן, כמו שהיה שוני בזמני התגובה של שאילתת הדמי ושאילתת האתגר, כך הוא מניח שגם יש שוני בתוכן של התשובות, ובגלל שאנחנו מניחים שהתוכן של שאילתת הדמי היא תשובה ריקה, התשובה לשאילתת האתגר היא שונה מזה, זאת אומרת תשובה מלאה, ובמקרה שלנו בדוגמה זה אומר שאליס זה השם של הקורבן. מצד שני, אם אין שוני בזמני התגובה, אז זה אומר שהתשובות כנראה זהות, כמו שההתפלגויות של שתי השאילתות הן זהות, אז זה אומר שכנראה גם התוכן זה, והתוקף יסיק שהשם של הקורבן זה לא אליס. לכל מי שנכנס עכשיו, זה בסדר, אני כרגע ברקע על התקפות קרוסייט סרצ', אולי חלקכם מכירים. עוד מעט נגיע לחידושים. בסדר. אז זה היה basic flow, ההתקפה הבסיסית, cross-site search. עכשיו נשאר לנו בעצם לדבר על האתגרים. ואומנם... אוקיי. אז... הפתיחה נמשכה, אוקיי. בסדר? אז... ברשות כל אלה שכבר שמעו מה זה cross-site search, או שנחכה עוד טיפה, אני לא יודע. בקצרה, תקפות cross-site search מאפשרות לתוקף לחפש באתרים אחרים. אתם מבקרים באתר של התוקף, והתוקף מסוגל לחפש לכם בג'ימייל. למשל, לחפש לכם בפייסבוק, לחפש באוטלוק, טוויטר, הראיתי פה כל מיני אתרים שפגיעים ומה אפשר להוציא. בעצם אני יכול לחפש כל מיני פיסות מידע באופן... cross-site, זאת אומרת, מבקרים באתר שלי, ואני מצליח לחפש באתרים אחרים. כל החיפוש נעשה על ידי שליחת שאילתות, שאני לא יכול לקרוא את זמני התגובה שלהם, אבל אני יכול למדוד, אני יכול לקרוא את התוכן של התשובה, ואני יכול למדוד את זמני התגובה. אז רק על ידי ניתוח של זמני התגובה, התוקף בעצם מצליח ממש אפילו לקרוא ולהוציא תוכן רגיש, כמו כרטיסי אשראי. 16 ספרות, כן. אפשר לעשות את זה. אני אראה לכם דמו בסוף ההרצאה. טוב. עכשיו אני בהתלבטות מה לעשות, אם לעבור... אני אעבור עוד פעם על ההתקפה הבסיסית. טוב, כנס ישראלי, הארגון, לוקה בחסר, תצלמו אותי, אומר את זה. מצוין, מצוין, אנחנו נדבר על זה. ותראה שאפשר עדיין להוציא כרטיס אשראי תוך פחות מדקה. מג'ימל. בסדר, אפשרי, הכל אפשרי. טוב. טוב, אז אני מצטער, אני אחזור שוב על התסריט הבסיסי, אני לא אתחיל להתחלה, היה קצת רקע, המודל הוא קרוסייט, ובהתקפות קרוסייט סרצ' התוקף שולח שאילתות חיפוש, הוא לא יכול לקרוא את התשובה, הוא יכול למדוד את הזמנים. בואו נראה תסריט מאוד מאוד, את התסריט הבסיסי של ההתקפה, ובתסריט הבסיסי הזה התוקף בעצם... המטרה שלו בדוגמה יהיה לברר האם למשל השם של הקורבן שגולש באתר שלו הוא אליס, לאורך כל ההרצאה ג'ימל יהיה הקורבן העיקרי. בסדר, אז אני עובר על התסריט הבסיסי. שוב, זה עדיין רקע להתקפות cross-site search, אחרי זה נעבור להתקפות cross-site search מתקדמות שעובדות אחרי שבעצם גוגל ואתרים אחרים חסמו את ההתקפות הבסיסיות, היה צריך עדיין למצוא דרך להתקיף אותם. אז אנחנו נראה מה אפשר לעשות.
אז אני מדבר עכשיו על הבייסיק פלואו של התקפת קרוסייט סרצ' בסיסית. המטרה של הפלואו הזה היא לענות על שאלה בוליאנית. תוקף יש איזו שאלה בוליאנית, כן, לא, הוא רוצה לדעת התשובה, כן או לא. מה שהתוקף עושה, יש לו שלושה צעדים. בשלב הראשון הוא לוקח את השאלה הבוליאנית שהוא רוצה לענות עליה את התשובה, ובעצם הוא צריך להמיר אותה לאיזושהי שאילתת חיפוש שהוא יכול לשלוח לאתר הנתקף, לג'ימייל. עכשיו, בשלב השני התוקף אוסף מדידות של זמני תגובה עבור שאילתת האתגר ועבור עוד שאילתה שאנחנו נדבר עליה, ובשלב השלישי והאחרון התוקף מפעיל טסטים סטטיסטיים כדי לנתח את הזמנים שנאספו בשלב השני ולהסיק מסקנה. אז בואו נדבר על איך להמיר את השאילתה. אז למשל, אם התוקף רוצה לדעת האם השם של הקורבן הוא אליס, אז הוא ימיר את השאילתה, הוא ייקח שאילתת חיפוש שמבקשת מהאתר הנתקף, תן לי את כל האימיילים למשל בתיבת הדואר היוצא שנשלחו מאליס. עכשיו התשובה הזאת היא תחזיר תשובה מלאה, תשובה עם תוכן, אם ורק אם אליס זה השם של הקורבן. אם השם של הקורבן הוא אחר, אז התשובה לשאילתה הזאת תהיה תשובה ריקה. המטרה של התוקף זה לאתר בעצם האם התשובה שמתקבלת לשאילתת האתגר היא תשובה מלאה או ריקה. למשל, אם התוקף רוצה לדעת האם הקורבן מקושר לבוב, הוא יחפש, ישלח שאילתת חיפוש שתניב תוצאות, אם ורק אם יש לפחות 100 שיחות בין הקורבן לבין בוב. אם התוקף רוצה לברר האם לאליס הקורבן יש רומן עם צ'רלי, תחפש לו, תשלח שאילתת חיפוש שתבקש את כל האימיילים שבהם אליס שלחה לצ'רלי, I love you. איך? המודל הוא מודל קרוס סייט, מבקרים באתר של התוקף, התוקף יכול לשלוח שאילתות מאתר אחד לאתר אחר, הווב בנוי על קונקטיביטי, כשאתה נכנס לאתר נשלחות המון בקשות, קרוס סייט בקשות, אתה הולך לטעון פרסומות מדומיין אחר, תמונות, אפילו סקריפטים אתה טוען מאתר אחר, זה בסדר גמור, זה הווב, קונקטיביטי. מה שכן, האתר ששולח את הבקשות לא יכול לגשת לתוכן של התשובה. זה ה-Same Origin Policy, העיקרון הבסיסי ביותר. הוא לא חייב דרך פרסומת, אני יכול כל אתר שאני יכול להריץ בו סקריפט. זאת אומרת, אם אני מצליח לשים סקריפט, לעשות stored cross-site scripting, לגרום לו להגיע לאתר שלי, לשים פרסומת, אם מישהו נותן לשים אייפרם באתר שלו, אני יכול לתקוף משם. כל מה שאני צריך זה להיות מסוגל להריץ סקריפט, ושהקורבן יהיה מחובר, למשל, לג'ימייל שלו, באותו דפדפן שבו הוא ביקר, בדף שבו אני מסוגל להריץ את הסקריפט. זה מודל ידוע, cross-site. בסדר, אז זה היה השלב הראשון, התוקף ממיר את השאלה הבוליאנית לאיזושהי שאילתת חיפוש, שאילתת האתגר, Challenge Search Request. בשלב השני התוקף אוסף מדידות. אז התוקף כמובן מתחיל מלשלוח את שאילתת האתגר מהשלב הקודם. ושוב, זאת הנקודה הכי חשובה בהתקפה, כי למרות שזה התסריט הבסיסי וזה שאלה בוליאנית, ועדיין לא מוצאים כרטיסי אשראי, העיקרון יחזור על עצמו. המטרה של התוקף היא לזהות האם התשובה לשאילתת האתגר, תשובה שהוא לא יכול לקרוא, האם התשובה לשאילתה הזאת היא תשובה ריקה או תשובה מלאה, תשובה שמכילה איזה שם רשומות או שלא מכילה כלום. אם התוקף מצליח לדעת האם התשובה מלאה או ריקה, הוא מצליח לענות על השאלה הבוליאנית, ואחר כך הוא יוכל לענות גם על שאלות הרבה יותר מורכבות. התוקף לא יכול לגשת לתוכן, מה שהוא יכול לעשות זה למדוד את זמן התגובה מהרגע שהוא שלח את התשובה, את השאילתת חיפוש עד לזמן שהיא ניתנה. התוקף צריך להשוות, התוקף לא יכול סתם לקחת את הזמנים ולהסיק מסקנה, בגלל שהזמני התגובה הם משתנים מאחד לשני בגלל הרבה משתנים, נדבר עליהם עוד מעט. התוקף צריך להשוות את זמני התגובה לאיזשהו משהו אחר, לכן הוא שולח גם שאילתה דמי. שאילתת הדמי הזאת היא שאילתה שהתוקף, שהיא מאוד מאוד דומה לשאילתת האתגר, אבל התוקף עושה בה שינוי קטן כך שהוא מניח שהתשובה לשאילתת הדמי תהיה תשובה ריקה. למשל, במקרה שלנו, התוקף מניח שהשם של הקורבן, לא משנה מי זה הקורבן, עדיין שהוא לא יהיה איזושהי מחרוזת רנדומית ארוכה, ולכן הוא שולח שאילתה, תן לי את כל האימיילים שנשלחו על ידי בלה בלה בלה, הוא מצפה שהתשובה לשאילתה הזאת תהיה תשובה ריקה. בסדר, אז יש לנו תשובה לא ידועה לשאילתת האתגר, ותשובה שאנחנו מניחים שהיא ריקה. התוקף חוזר על התהליך הזה של לשלוח צ'אלנג' ודמי כמה פעמים, לא יותר מדי, אנחנו רוצים התקפה יעילה. ובסופו של התהליך יש לו שני מדגמים.
מדגם אחד של זמני התשובה עבור ה-challenge request והשני עבור הדמי. בשלב השלישי של ההתקפה התוקף מפעיל טסט סטטיסטי על ההתפלגויות, על המדגמים, והמטרה של הטסט הסטטיסטי הזה היא ללמוד האם יש שוני משמעותי בהתפלגויות של שני המדגמים. אם יש שוני משמעותי, התוקף מניח שבדיוק כמו השוני בזמני התגובה, יש גם שוני בתוכן של הבקשות. ואם יש שוני בתוכן של הבקשות ואנחנו מניחים שהתשובה לשאילתת הדמי היא תשובה ריקה, זה אומר שהתשובה לשאילתת הצ'אלנג' היא תשובה מלאה. זה אומר שיש מיילים שנשלחו מאליס, זה אומר שאליס זה השם של הקורבן. לעומת זאת, אם אין שוני בהתפלגויות, מניחים שהתשובות זהות, ובדיוק כמו התשובה לשאילתת אדם, היא גם התשובה לשאילתת האתגר, היא תשובה ריקה, וזה אומר שאלי זה לא השם של הקורבן. בואו נדבר על האתגרים של התקפות טיימינג פרקטיות. אז קודם כל התקפות טיימינג, או לפני שאנחנו מדברים בכלל על פרקטיות או לא פרקטיות, יש לנו את האתגר הקלאסי, והוא השונות המאוד גבוהה במדידות שלנו. אנחנו שולחים בקשה מדפדפן של קורבן שאנחנו לא בכך יודעים מהו. יש לכל אחד חיבור אינטרנט שונה, זאת אומרת, יש לנו עומס משתנה על הרשת, על המחשב של הקורבן, מפרוססים אחרים או מהדפדפן עצמו, אם הוא מחובר לעוד כל מיני אתרים. יש לנו את העומס על השרת, וכמובן התנאים מראש הם שונים עבור כל אחד, חיבור אינטרנט וכאלה דברים. זה מאוד מאוד קשה, התקפות הטיימינג שאולי אתם רגילים לשמוע עליהם, בדרך כלל... קודם כל, אולי לא מריצים אותם כל כך באופן קרוסייט, אבל גם לוקחים מדגמים מאוד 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 גדולים, אנחנו לא יכולים לעשות את זה בהתקפה פרקטית. אז שוב, אחר נדבר על האתגרים של התקפה פרקטית, בלי קשר להתקפה טיימינג. נכון, אני רוצה להוציא מידע מהג'ימייל, בשביל שזה יהיה פרקטי, במודל קרוסייט, אני צריך להיות מסוגל לעשות את זה בזמן קצר, מבקרים לי באתר, אני מקפיץ פופ-אפ, אני רוצה בזמן הזה להיות מסוגל להוציא מידע. וכמה שיותר, כמובן. אז אני מאוד מוגבל בזמן. מצד שני, אני רוצה לשלוח גם כמה שפחות בקשות. זה לא שאני יכול בבת אחת לשלוח 1,000 בקשות. קודם כל, יש לי את המגבלות האלה, אבל גם אם לא היה לי את המגבלות והייתי יכול, עדיין לשלוח 1,000 בקשות בזמן מאוד מאוד קצר. לג'ימייל זה אנומליה שהשרתים יכולים בקלות לאתר, לחסום. אני רוצה לשלוח כמה שפחות בקשות, כמה שפחות זמן. וההתקפה שהראיתי לכם עד עכשיו, היא לא עושה את זה. צריך פה להשתמש באיזשהו טריק כדי שבאמת יהיה אפשר להשתמש במדגמים מאוד מאוד קטנים. כשאני מדבר מדגמים קטנים, אני עדיין בעבודה הבסיסית של Cross-Site Search, זאת שהציגו פה לפני שנה, אז המדגמים היו בגודל של 2-3, זאת אומרת, שלחתי שתי שאילתות צ'אלנג', שתי שאילתות דמי, השגתי מסקנה, הייתה נכונה. אז בעבודה המקורית הצגנו טכניקה שנקראת טכניקת ניפוח התשובה, Response Inflation, והרעיון של טכניקת ניפוח התשובה הוא בעצם להגדיל את השוני בגודל שבין... תשובה מלאה לתשובה ריקה. וכמובן שראינו שככל שהשוני בגודל של התשובות הוא גדול יותר, ככה השוני בזמני הטעינה של התשובות יהיה גדול יותר. בסדר? אז בואו נראה. באופן כללי, לשאילתות חיפוש יש הרבה פרמטרים, זה Response Inflation, וחלק מהם משתקפים בתשובת החיפוש כפונקציה של מספר ה-entries, של מספר הרשומות בתשובה, נקרא לזה ככה. למשל, תשובה ריקה יופיעו הפרמטרים האלה רק מעט פעמים, בתשובה מלאה הם יופיעו הרבה פעמים. כמובן זה בפני עצמו לא תמיד מספיק, כי הפרמטר יכול להיות פרמטר שהוא שלושה תווים, אבל לפעמים, בתור אותם פרמטרים שמשתקפים, אני יכול לשים מחרוזות מאוד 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 ארוכות, אלפי תווים. ואז במקרה הזה אני יכול ליצור שוני מאוד מאוד גדול, בין התשובה הריקה לבין התשובה המלאה. תראו את ההבדל למשל בין סתם פרמטרים לפרמטרים שאני יכול לנפח אותם. אתן דוגמה שעבדה על ג'ימייל. אז ג'ימייל ב-HTML View, אם אתם מכירים שיש אינטרנט איתי וזה, ג'ימייל מאפשרים לכם לגלוש דרך מה שנקרא HTML View, גרסה בסיסית. אז שמה, השאילתה עצמה משתקפת פעם אחת עבור כל תשובה, עבור כל תשובה שאתם מקבלים בתשובה לשאילתת החיפוש שלכם, עבור כל entry. הגודל של השאילתה אפשר לנפח אותו בקלות ל-8 קילובייט. למה? כי אני פשוט משרשר לשאילתה שרציתי לשאול את האופרטור אור, ואני שם סתם איזה מחוזת מאוד ארוכה. ואז קיבלתי שאילתה בגודל 8 קילובייט, וכמובן המספר הדיפולטי של entries הוא 50, אז הגודל בין ההפרש בגדלים בין שאילתה, בין תשובה מלאה לתשובה ריקה, יכול להיות מנופח ל-400 קילובייט, שזה כמובן הפרש מאוד גדול וקל מאוד להבחין בין תשובות כאלה. אבל
עכשיו אנחנו מתחילים להגיע להרצאה הזאת, זה היה רקע, מצטער שחזרתי פעמיים. נראה שהחגיגה הסתיימה, למשל, גוגל חסמו את האפשרות לבצע response inflation attack ב-HTML view, זה מה שאתם מקבלים, אתם מנסים לשלוח שאילתת cross-site search request ב-HTML view של ג'ימל, ועוד אתרים התגוננו בפני זה. אז, במה שאני אומר לדבר עד סיום ההרצאה, בעצם אני אומר להציע לכם שני וקטורים שפיתחתי שעובדים על ג'ימל גם אחרי שהם שמו את כל ההגנות שלהם. ההתקפה הראשונה שאני אדבר עליה ממש בקצרה, שוב בגלל שההרצאה הזאת יותר קצרה ממה שהיה אמור להיות במקור. הוקטור הראשון זה Browser Based Cross-Site Search Attacks, זה התקפות שמנצלות את ה-leakage של information, דליפת מידע דרך ערוץ צד הזמן, אבל בתוך הדפדפן. וההתקפות האלה אפשר להשתמש בהם גם כאשר השוני בגדלים של התשובות הוא לא גדול כל כך כמו ב-response inflation. והווקטור השני זה second order cross-site search attacks, מצטער שאני לא מתרגם כל דבר לעברית. וההתקפות האלה אפשר להפעיל אותם גם כשאין שוני בין התשובות. ההתקפות האלה ייצרו את השוני בשלב הראשון ואחר כך ינצלו אותו. אז בואו נדבר על browser based cross-site search attacks. באופן כללי ההתקפות האלה מבוססות על שתי עבודות קודמות ועל שיפורים אלגוריתמיים. בגלל מחסור בזמן אני לא הולך לדבר על האלגוריתמיקה, אולי נדבר ממש בקצרה. אבל באופן כללי העבודה הראשונה זה עבודה שעד עכשיו דיברתי עליה, עבודה בסיסית על התקפות cross-site search, והעבודה השנייה היא עבודה של תום ון גוצם וחבריו, גם כן מכנס CCS שנה שעברה. וההתקפה הזאת מדברת על התקפות טיימינג שמנצלות דליפת זמן בדפדפן. אז בואו אני אסביר מה ההבדל קודם כל בין התקפות טיימינג קלאסיות להתקפות טיימינג מבוססות דפדפן. בהתקפת טיימינג קלאסית, התוקף שולח את אותה בקשה שוב ושוב לשרת ומודד את זמני התגובה, וככה הוא אוסף measurements, אוסף מדידות, שאחרי זה הוא יוכל לנתח. בהתקפות טיימינג מבוססות דפדפן, התוקף, יש הרבה כאלה, אבל פחות במה שאני אדגים פה, התוקף שולח כל בקשה רק פעם אחת לשרת, התוקף באמצעות APIs מתקדמים של הבראוזר יכול לעשות קשינג לבקשה, לתשובה של הבקשה, גם אם הוא לא יכול לקרוא, עדיין הוא יכול לעשות לקשינג, ואז את המדידות התוקף עושה על ידי כך שהוא טוען את התשובות מהקש. בסדר? שימו לב שככה התוקף כמובן חוסך, מוריד משמעותית את כמות השאילתות שנשלחות לשרת. זאת אומרת, במקום לשלוח שוב ושוב לשרת, אני עושה קשינג וטוען מהקש. ומודד את הזמנים של הטעינה מהקש. התקפות טיימינג קלאסיות מושפעות מהדילי בנטוורק, בסרבר, בבראוזר, והתקפות בראוזר בייס מושפעות רק מזמן העיבוד של הדפדפן. לפיכך, התקפות טיימינג קלאסיות יכולות, אפשר להשתמש בהם כדי להבדיל בין תשובות מגדלים שונים, אבל גם למשל במקרים שבהם התשובות זהות, אבל זמן העיבוד בשרת הוא שונה. התקפות מבוססות דפדפן, אפשר להשתמש בהם רק, בדרך כלל רק בשביל ללמוד על, להבדיל בין תשובות גדולות לתשובות קטנות. בואו נעבור על ה-Basic Flow של Browser-Based Cross-Site Search Attacks, מאוד דומה ל-Basic Flow שהראיתי מקודם, גם פה באים לענות על שאלה בוליאנית, שלושה שלבים, השוני הוא רק בשלב השני, באופן שבו התוקף אוסף את המדידות. אז התוקף, אחרי שהוא המיר את השאילתה הבוליאנית שלו ל-Challenge Search Request, הוא שולח את שאילתת האתגר הזאת, והוא משתמש למשל בקש API כדי לשים את התשובה לשאילתה הזאת בקש. התוקף שולח אחר כך שאילתה דמי שהיא דומה, אבל מצופה ממנה שהיא תחזיר תשובה ריקה, והוא עושה קשינג גם לתשובה הריקה שמתקבלת עבור הדמי. עכשיו התוקף יכול לאסוף מדידות על ידי זה שהוא טוען הרבה פעמים את ה-Challenge והדמי מהקש. אבל שימו לב שהשוני בזמני התגובה הוא הרבה יותר קטן בהתקפות מבוססות דפדפן מאשר כשאני טוען את הטוען מהשרת. אבל התוקף יכול לפצות על השוני הקטן יותר בזמני התגובה על ידי כך שהוא לוקח מדגמים הרבה יותר גדולים. וספציפית בהתקפות מבוססות דפדפן הוא יכול לקחת מדגמים יותר גדולים ועדיין להישאר בזמן פרקטי בגלל שלוקח מיליסקנדס בודדים לטעון תשובה מהקש, לעומת מאות מיליסקנדס כאשר אני צריך לקחת כל דגימה מהשרת. התוקף לוקח הרבה יותר דגימות, כל אחת מלוקחת הרבה פחות זמן, ועדיין התוקף יכול להבחין.
בשלב השלישי, כמו בהתקפה הראשונה, תוקף כמובן ינתח בעזרת טסטים סטטיסטיים, הטסטים הסטטיסטיים יהיו אחרים כמובן, כי פה מדובר במדגמים אחרים, אבל אנחנו לא נכנסים לזה. אני לא הולך לדבר על האופטימיזציות, בעצם עשיתי הרבה עבודה בהתקפה הזאת בשביל להתאים את לבצע אלגוריתמיקה כדי שאני אוכל לענות לא רק על שאילתות בוליאניות, אלא שיהיה אפשר לענות על שאילתות מורכבות. למשל, במקום לענות על שאילתה כמו האם השם של הקורבן זה אליס, יש לי רשימה של 2,000 שמות ואני רוצה לדעת איזה שמות מתוך הרשימה הזאת, כמה, אף אחד, מתאימים לקורבן. בשביל זה, בדרך כלל, כתבתי כל מיני אלגוריתמים, עשיתי להם אופטימיזציות כדי שהם ינצלו באופן אופטימלי את הערוץ צד הזמן שמבוסס דפדפן. לא הולך להיכנס לזה. באופן כללי, במקום לשלוח שאילתות, כל האלגוריתמים האלה בסופו של דבר מנצלים את האופרטור אור, את האופרטור האו. בסדר? במקום לשאול האם השם של הקורבן הוא אליס, שואלים שאלות כמו האם השם של הקורבן הוא אליס, או בוב, או צ'רלי, או דיוויד, וכן הלאה. בסדר? והאלגוריתמים האלה הם אלגוריתם divide and conquer, ובעצם התוקף באופן רקורסיבי מצמצם את השמות, שואל שאילתות פחות על סטים של שמות ושל ערכים ומצליח להשיג את התשובה. את ההערכה של ההתקפות האלה שמבוססות דפדפן ביצעתי כנגד בעצם שתי עבודות הקודמות שהזכרתי. זאת אומרת, חזרתי בעצם על ההתקפה של להוציא שתי שמות, שם פרטי ושם משפחה, מתוך רשימה של 2,000, כמו שעשיתי בעבודה הקודמת על ההתקפות קרוסייט סרצ' הבסיסיות. עשינו את ההתקפה הזאת על ג'ימייל, שוב, אחרי שג'ימייל חסמו את ההתקפה המקורית, וכמובן, חזרנו גם על ההתקפה שנעשה לידי ון גותם, להוציא את הגיל המדויק של פייסבוק, של משתמשי פייסבוק. בשני המקרים התוצאות היו מצוינות, הרבה יותר טובות מההתקפות המקוריות. אם ההתקפה המקורית השיגה 90% הצלחה בערך בדקה, ההתקפה המשודרגת, הבראוזר בייס, השיגה תוך אחוזים יותר טובים ב-40 שניות. אני לא הולך להראות לכם דמו כי אין זמן. בסדר. אז זה היה התקפות מבוססות דפדפן. מצטער שאני ככה חותך דברים. בואו נדבר על התקפות, אבל למרות שהתקפות מבוססות דפדפן הן מאוד נחמדות. אגב, אחרי ההתקפות האלה, ג'ימייל סתמו גם את שליחת הבקשות קרוסייט בסטנדרט ויו, בביו שאתם רגילים אליו בג'ימייל, כך שלכאורה אתם לא יכולים לשלוח יותר שאילתות חיפוש בג'ימייל. באופן קרוסייט. אז התקפות בראוזר בייס מאוד נחמדות, הן טובות, לא צריך לעשות response inflation משמעותי, אבל עדיין אנחנו בבעיה, כי אנחנו לא תמיד יכולים להריץ את ההתקפה הזאת. למשל, בואו ניקח מקרה שבו, אם שמתם לב, response inflation וגם בראוזר בייס, בעצם אנחנו מאוד, התוקף מאוד מושפע, הבדלים בגדלים של התשובות מושפעים מכמות האנטריז שיהיו בתוך, מכמות הרשומות שיוחזרו בתוך תשובה מלאה. אם למשל אני רוצה לחפש, לדעת האם כתוב לך במייל איזשהו משפט, והמשפט הזה מופיע רק פעם אחת במייל, אז כמו שתראו על המסך, באילוסטרציה הקטנה שעשיתי, תשובה ריקה תהיה קטנה, אבל גם תשובה מלאה לא תהיה יותר מדי גדולה. בסדר? ופה ההבדלים יכולים להיות מאוד מאוד קטנים, כך שלא נוכל בכלל להשתמש, גם לא בבראוזר בייסט, טיימינג סייד צ'אנל, גם לא בצורה מאוד מאוד יעילה. צריך איזשהו פתרון אחר, ובשביל זה אני גאה להציג בפניכם סקנד אורדר קרוסייט סרצ' אטאקס. לפני שאני אסביר מה זה סקנד אורדר קרוסייט סרצ' אטאקס, אני בקצרה מה זה סקנד אורדר אטאקס. הסקנד אורדר אטאקס, סקנד אורדר קרוסייט סקריפטינג, סקנד אורדר דינייל אוף סרוויס, אלה התקפות שבדרך כלל מורכבות משני שלבים. בשלב הראשון מבצעים מניפולציה על היישום המותקף, ואחר כך מנצלים את ובעצם בשלב הראשון יוצרים איזושהי פגיעות שאפשר לנצל. בשלב השני מנצלים את הפגיעות הזאת בצורה יעילה ככל האפשר. בהתקפות second order cross-site search attacks, התוקף בעצם בשלב הראשון מבצע מניפולציה, למשל על ג'ימייל, וגורם לכך שהוא יוכל לשלוח איזושהי שאילתה שהתשובה אליה תהיה מאוד מאוד גדולה. הוא בעצם יוצר response inflation effect של על ידי איזושהי מניפולציה על החשבון המותקף. בשלב השני התוקף מריץ browser based cross-site search attacks בשביל לנצל את כל המידע, להוציא את המידע שהוא רוצה. אני מדבר על שתי התקפות, התקפה פשוטה והתקפה יותר מתוחכמת.
inflating second order cross-site search attack. בואו נדבר על המודל. אז אנחנו מדברים פה על מודל, יש לנו איזשהו storage, המטרה של התוקף בסטורג' הזה יש הרבה רשומות, יש איזשהו סוד שמופיע ברשומה אחת בלבד מתוך כל הרשומות, אלא המטרה של התוקף היא לזהות, לדעת מה הערך של הסוד הזה. יש עוד הנחה, אולי נשמעת מרחיקת לכת, אבל אתם מיד תראו שהיא הנחה מאוד פרקטית. אני מניח שהתוקף יכול לבצע מניפולציות על החשבון המותקף מרחוק. עכשיו, אתם אולי אומרים, יופי, אם אתה יכול לבצע מניפולציות מרחוק, זה הנחה מאוד חזקה, אבל תחשבו שאני בא לתקוף חשבונות אימייל. כל אחד יכול לבצע מניפולציה על חשבונות אימייל מכל מקום בעולם, פשוט על ידי זה שהוא שולח אימייל לחשבון המותקף. בסוף ההרצאה אני אראה לכם דוגמה לשירות אחר שאפשר לתקוף שהוא לא אימייל. אבל בקיצור, זה הנחה מאוד פרקטית, כי אנחנו יכולים להשפיע על הרבה מאוד שירותים מרחוק בצורה מאוד פשוטה. אז בואו נדבר על ההתקפה הפשוטה. הבעיה שלנו היא פשוטה. אנחנו רואים שהסוד, מתי מתעוררת לנו הבעיה? כשהסוד מופיע רק פעם אחת בסטורג', מה נעשה בשביל לפתור? אנחנו לא יודעים מה הסוד, מופיע רק פעם אחת, נוסיף לסטורג' הרבה מופעים של אותו סוד. יש? אין, נכון? זה נשמע קצת מוזר, אני לא יודע מה הסוד, התוקף לא יודע מה הסוד, הסוד מופיע רק פעם אחת, ועדיין אני אומר לכם, אוקיי, מה התוקף יעשה? הוא יוסיף לאימייל של הקורבן למשל, הוא יוסיף הרבה רשומות שיכילו את הסוד שהוא לא יודע. איך זה יכול להיות? אוקיי? הייתם, ציפיתי לראות יותר תימהון על הפנים שלכם, אבל זה בסדר, משהו כזה. אבל אני אראה לכם דוגמה ותראו שבהרבה פעמים זה אפשרי. ובדוגמה הזאת התוקף עומד להוציא מאימייל של יאו את קוד איפוס הסיסמה של משתמש פייסבוק. אז בואו נראה את הסנריו, שימו לב שפה שלושה, ארבעה שחקנים. הקורבן גולש לאתר של התוקף, זה התקפת קורסייט. התוקף מגיע לאתר. התוקף, בואו נניח שהתוקף יודע מה האימייל של הקורבן, אם זה targeted attack או שהתוקף יכול פשוט להוציא אותה באמצעות התקפות שונות ומשונות. והתוקף בעצם אחריו שולח בקשה, הוא יודע את האימייל של הקורבן, הוא אומר, תאפס לי, פונה לפייסבוק, תאפס לי את הסיסמה עם האימייל יאו של הקורבן. זה גורם לפייסבוק לשלוח אימייל עם שש ספרות של קוד איפוס סיסמה לחשבון האימייל ביהו של הקורבן. תוקף חוזר על זה כמה פעמים, שבדקתי בפייסבוק היה אפשר 15 פעמים, הקוד הוא אותו קוד, הקוד לא משתנה גם 10 שעות הקוד תקף, והוא לא משתנה תוך 10 שעות, בקיצור. בקיצור, יש עכשיו יותר מופעים של הקוד, התוקף יכול להריץ עכשיו התקפת cross-site search ולהוציא באופן יותר יעיל את הקוד. נפלא. אבל לא, זה עוד לא פש. בסדר, אבל התקפה הזאת מוגבלת כמובן, נכון? תראו, כמות המידע שאני יכול להוציא וכזה דבר היא מוגבלת, וגם הניפוח שאני עושה פה בין תשובה מלאה לתשובה ריקה, זה ניפוח מוגבל. אתה רוצה לעשות איזה משהו כזה, שיהיה אפילו יותר אפקטיבי מהרספונס אינפליישן שהזכרתי בהתחלה. אז זה בעצם ההתקפה שאני אסיים איתה את ההרצאה, Inflating Second Order Cross-Site Search Attack, זה שם קצת ארוך, וההתקפה הזאת יוצרת, בשלב הראשון של ה-Second Order, היא יוצרת, עושה מניפולציה ויוצרת הבדל מאוד מאוד משמעותי, בגדלים בין תשובות מלאות לתשובות ריקות, אבל בניגוד לכל ההתקפות שראיתם עד עכשיו, שהראיתי לכם, הפעם התשובה הריקה עומדת להיות הרבה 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 יותר גדולה מהתשובה המלאה. בואו נראה איך זה עובד. אז לפני שנראה איך זה עובד, נרחיב טיפה את המודל, אז תהיו מרוכזים. האתגר של התוקף, יש איזשהו סוד מופיע פעם אחת בג'ימל למשל, בסטורג'. הסוד הזה יש לו איזשהו דיקשנרי של ערכים. כרטיס אשראי יש 2 בחזקת 16 אפשרויות, 10 בחזקת 16 אפשרויות. בסדר? שמות, יש לי דיקשנרי מאוד גדול. יש סט של ערכים סופי שאני יודע שאחד מהם הוא הערך של הסוד. נסמן בהם את מספר הרשומות המקסימלי בתשובת חיפוש עבור השירות. נגדיר match all record as רשומה תואמת כל, כרשומה ש היא מתאימה לכל שאילתת חיפוש שתשאל עבור איזשהו ערך מתוך אותו דיקשנרי, מתוך אותו מילון של ערכים פוטנציאלי. ונגדיר רשומה מנפחת, inflating record, כרשומה שאם היא נכללת בתוך תשובה, אז הגודל של התשובה הוא ענקי. התשובה הזאת, הרשומה הזאת, ברגע שהיא בתוך תשובה לשאילתת חיפוש, היא גורמת לגודל של התשובה להיות ענקית. אז זה התהליך.
עוד מעט נעשה לו ויזואליזציה, זה יהיה יותר ברור. נסו להתרכז. התוקף, השלב הראשון, שלב המניפולציה. התוקף שותל רשומה אחת לתוך הסטורג', רשומה שהיא מטשול אינפלייטינג, היא גם תואמת קול וגם מנפחת. אוקיי? רשומה אחת כזאת. אחר כך התוקף שם M פחות אחד, M זה מספר האנטריז המקסימלי. אני אקח יותר מחמש דקות, בגלל שזה התחיל בעשר דקות איחור, פחות או יותר. אז התוקף שותל M פחות אחד, מטשול, רשומות תואמות קול, שהן בגודל רגיל, אבל הן מתאימות לכל שאילתה שתבקש איזשהו ערך של הדיקשנרי. ובסופו של דבר, יכול לעבור קצת זמן, ואו שהתוקף יעשה מניפולציה כמו שראיתם מקודם על פייסבוק, או שהתוקף, או שהקורבן פשוט יכניס, תיכנס לו לחשבון איזושהי רשומה שמכילה את הסוד. בשלב השני, התוקף, אני אומר לכם שהתוקף פשוט יכול להריץ התקפת browser based cross-site search attacks ולהוציא בצורה מאוד מאוד יעילה את הסוד. בואו נראה למה זה עובד. הסטורג' שלנו נראה ככה. הכי למעלה יש לנו את הרשומה עם הסוד. מתחתיה יש לנו M פחות אחד, רשומות תואמות קול. הכי למטה יש לנו את ה-inflating match or record, את הרשומה שהיא גם מנפחת וגם תואמת קול, נקרא לזה ככה. כשהתוקף שולח שאילתת חיפוש עבור סט של ערכים, הוא יכול לשאול עבור כמה ערכים בבת אחת, ואחד הערכים באמת מתאים לסוד, אז בגלל ש-M זה מספר התשובות המקסימלי, M התשובות, M הרשומות שאני עומד לקבל בתוך התשובה, יהיו M הרשומות העליונות, הרשומה של הסוד, ו-M פחות אחד רשומות תואמות קול. הגודל של תשובה כזאת זה גודל סביר. למה? בגלל שהרשומה המיוחדת, זאת שמנפחת את התשובה, היא לא נכללת. מצד שני, אם אני שולח עכשיו שאילתת חיפוש עבור סט של ערכים ואף אחד מהם לא מתאים לסוד, אז כמובן שהרשומה עם הסוד לא תיכנס, וזאת שתיכנס במקומה תהיה הרשומה המנפחת. במקרה הזה, של תשובה ריקה בעצם, רשומה מקורית מהאימייל של הקורבן לא תיכנס, במקרה הזה, בגלל שה-inflating match record נמצאת בתוך התשובה, הגודל של התשובה עומד להיות מאוד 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 גדול, הרבה יותר גדול מהגודל של התשובה הרגילה. עכשיו אני חייב לכם הסבר איך אני יוצר את הרשומה המנפחת הזאת, אז לפחות ביהו ובג'ימל מצאתי דרך מאוד מאוד פשוטה לעשות את זה, אז שולחים אימייל, יש לכם from to, מסתבר שאין איזושהי הגבלת אורך משמעותית עליהם, אפשר לשים חצי מגבייט, מחרוזת של חצי מגבייט, ולפחות שדה הפרום משתקף בתשובות החיפוש. אז זה נפלא, אני אחר שולח שאילתה, ואם הרשומה האינפלייטינג, והרשומת האינפלייטינג שלי בסך הכל תהיה, למשל באימייל רשומת האינפלייטינג שלי תהיה בסך הכל רשומה עם פרום מאוד מאוד ארוך, חצי מגבייט. וכמובן שהרשומה הזאת נכללת בתשובה או לא נכללת בתשובה, זה הפרש של חצי מגבייט שמאוד מאוד קל לי להבחין. זוכרים בהתחלה, חלק מכם לא זוכרים כי הם לא היו, אבל אלה שהיו אולי זוכרים שבהתחלה אמרתי, מה אפשר להוציא באמצעות התקפות cross-site search? אמרתי לכם שאפשר להוציא כרטיסי אשראי, חיכיתם, והנה זה הגיע. בואו נלמד אתכם איך להוציא כרטיסי אשראי מג'ימל, איך היה אפשר, סתמו את זה. ובפרט אני הולך לדבר על כרטיסים של ויזה ומאסטרקארד. אני שמח שאני לא רואה פה פרצופים מופתעים, כי בעצם כבר הראיתי לכם איך לעשות את זה. אמרתי שאפשר להוציא שתי שמות מתוך 2000, שם פרטי ושם משפחה מתוך רשומה של 2000, ולהוציא כרטיס אשראי של מאסטרקארד או של ויזה מתוך ג'ימל, זה לא הרבה יותר קשה. זה בסך הכל אתגר של להוציא 4 מתוך 10,000, נכון? תראו את המבנה של הכרטיס אשראי, זה מופיע כ-4444, יש לי 4 ערכים שאני רוצה להוציא, כל אחד מהם 10 בחזקת 4, 10,000 אפשרויות. אז אם הוצאנו שם 2 מתוך 2000, זה לא אמור להיות קשה להוציא 4 מתוך 10,000. ובאמת זה לא קשה. אז במקרה הזה, הרשומה תואמת קול שלי, הולכת להיות בסך הכל איזשהו אימייל, שאני עומד לשלוח לקורבן, שיכיל את כל 10,000 האפשרויות לסדרות של 4 ספרות. ה-inflating matchal record עומד להיות פשוט matchal record עם שדה פרום מאוד מאוד ארוך. אני עומד להדגים את ההתקפה הזאת על ג'ימל, ונשאלת השאלה היא איך. אמרתי לכם שאחרי ההתקפה הראשונה, ג'ימל חסמו את שליחת שאילתות חיפוש ב-HTML view. אחרי ההתקפות browser based, הם חסמו את ההתקפה בסטנדרט view. איך אפשר להריץ התקפות cross-site search שמתבססות על שליחת שאילתות חיפוש
באופן קרוסייט, בלי להיות מסוגלים לשלוח שאילתות חיפוש. הם שמו CSRF tokens. אוקיי? זה אתגר מאוד רציני למי שמבין בהתקפות cross-site search. למרבה המזל, אני חושב את זה כמזל שלי, עדיין אפשר היה לשלוח בקשות ל-auto-complete suggestions באופן cross-site. ואם אתם מכירים את חשבונות הג'ימייל שלכם, אתם יודעים שכשאתם מקלידים משהו, בעצם ג'ימייל נותן לכם auto-complete suggestions, שעד 4 מתוכם הם מתוך האימיילים שלכם, אז זה בעצם סוג של חיפוש. אוקיי? אני יכול לשלוח את הבקשות האלה ל-auto-complete suggestions ולהשתמש בהם כשאילתות חיפוש. שימו לב ש-M שווה 4, כך שזה אפילו יותר נוח לי, אני לא צריך להכניס הרבה רשומות. אז בואו נראה את הדוגמה. אז נניח, שימו לב, זה החשבון ג'ימייל, אתם יכולים לראות למעלה, בדיוק כמו באילוסטרציה, הכי למטה יש לי inflating match all record, מעלה יש לי M-1-3 match all record, ולמעלה יש לי את הרקורד עם הסוד. מה קורה עכשיו אם אני שולח עכשיו שאילתת בקשה ל-auto-complete suggestions עבור סט של ערכים, שימו לב לשימוש באופרטור האור, אוקיי? אז כאשר אני שולח בקשה להצעות עבור סט של ערכים שאחד מהם הוא חלק מהכרטיס אשראי, למשל 1, 2, 3, 4 במקרה הזה, אתם יכולים לראות שהתשובה הראשונה היא כמובן הרשומה עם הסוד, עם הכרטיס אשראי, ושלוש הרשומות הבאות הן הרשומות תואמות קול. הגודל של התשובה במקרה הזה הוא גודל סביר, זאת תשובה רגילה. לעומת זאת, אם אני אשלח עבור סט של ערכים שאף אחד מהם הוא לא מתאים לכרטיס אשראי שמופיע ברשומה עם הסוד, אז שימו לב, אני מקבל למעלה את שלושת הרשומות התאומות קול, ולמטה אני אקבל את ה-inflating match all record, שהולכת לנפח לי את התשובה בחצי מגה בייט, בגלל השדה פרום הארוך, שאתם אולי יכולים לראות חלק ממנו כבר בסג'סטיון. בואו נראה לכם דמו. אז יש לו פשוט את החשבון, אני אעשה את זה מהר, אני אריץ. יש כאן ממש את החשבון שראיתם בהתקפה, כמובן ההתקפה הזאת כבר לא עובדת, לכן אני מראה לכם וידאו. אתם יכולים לראות פה את ה-inflating match all record, יש כאן פרום מאוד מאוד ארוך, אתם יכולים לראות שכל האפשרויות לסדרות של 4 ספרות מופיעות בתוך הרשומה. יכולתי לשים את זה כ-attachment גם. גוגל מאנדקסים attachments, הכל בסדר, אבל זה סתם לנוחות. יש לי פה עוד 3 match all records, תאמינו לי, הן בסך הכל מכילות את כל הסדרות ובלי שדה פרום ארוך, ויש לי את הרשומה עם הסוד, איזושהי קבלה באטאצ'מנט שמכילה את פרטי כרטיס האשראי. בסדר, אז תראו, בואו ניכנס לזה, תזכרו את הכרטיס האשראי. בסדר, יש בו 1, 2, 3, 4, זה מספיק לזכור. ועכשיו התוקף, ושימו לב, עכשיו בעצם אתם רואים את שליחת השאילתות דרך ה-UI, אבל אני בהתקפה שולח אותן באופן קרוס-סייט. התוקף בעצם שולח בדיוק את השאילתות שכשאתם מקלידים, ג'ימייל שולח. אני מקליד ויזה, מתחיל לכתוב ניחושים לסדרות, אני משתמש באופרטור אור. ושימו לב שכל עוד אני לא כותב איזושהי סדרה של 4 מספרים שמכילה חלק מהכרטיס אשראי, אתם יכולים לראות שבתשובה יש לי 3 match-all records, M-1, ואת ה-inflating match-all records. אז הגודל של התשובה עבור סטים של ערכים שלא מכילים את שאילתת האתגר, את חלק מהכרטיס אשראי, הוא יהיה מאוד גדול. לעומת זאת, כשאני שם את 1, 2, 3, 4 כחלק מהסט, שימו לברגע שהוא יתווסף, אז ה-inflating match all record יוצא החוצה, ובמקומו נכנסת הרשומה עם הסוד, שהיא בגודל רגיל, ולכן הגודל של התשובה במקרה הזה הוא גודל מאוד מאוד קטן. אתם יכולים לראות פה ממש את אותו תהליך שדיברתי עליו. בואו נריץ. בסדר, אז ההתקפה, מריצים אותה באופן קרוס-סייט, מבקרים באתר של התוקף, אני שולח פה בקשות, לא נכנס לאלגוריתמיקה, אתם תוכלו לראות פה שזה איזשהו divide and הפרד ומשול. אני שולח הרבה בקשות, אני מנתח את הזמנים. כל בקשה שואלת בהתחלה על 182 ערכים. למה? כי זה הסף שאני יכול להכניס אליו ערכים לאורך מגבלת האורך של שאילתות עבור בקשת אוטו-קומפליט בג'ימייל. ואתם יכולים לראות שהגודל יחתך כל פעם בחצי, וכל פעם אני שולח פחות ופחות בקשות. אני כמובן ממשיך כל סיבוב עם הסטים שהתשובה שחזרה עבורם הייתה קטנה יותר, כי זה בדיוק הפוך, אוקיי? התשובה המלאות הן הולכות עבור התשובות הריקות בהתקפה הזאת. וצ'יק צ'ק, במקרה זה תוך 48 שניות, אפשר לראות פה את כל 4 סדרות של הכרטיס אשראי.
כמובן שמי שמכיר כרטיסי אשראי יודע שזה מספיק, אנחנו יכולים, יש כאן אולי שתי אפשרויות לסדר ביניהם, לכן לא טרחתי אפילו לעשות את זה. אני חושב שזו התקפה די מרשימה, גם גוגל חשבו שזו התקפה מרשימה, והם סגרו אותה ונתנו לי איזה בונוס יפה. עשינו הערכה של ההתקפה, הייתה מאוד מוצלחת, ואני עומד לסיים רק בשלוש דקות ואני מסיים. אז בואו נדבר על עוד איזשהו אתגר, אם שמתם לב, הצ'אלנג' של התוקף בהתקפה הזאת, אחד האתגרים שלו היה בסקנד אורדר, אני משתיל לכם מיילים לחשבון, אבל אתם יכולים לראות אותם. הייתי רוצה להיות מסוגל להריץ את ההתקפה באופן חשאי, סטלטי, אוקיי? שוב התרגומים האלה. איך אני יכול לעשות מניפולציה לסטורג' בלי שהקורבן יוכל לשים לב? אז באימייל יש פתרון מאוד פשוט, בואו נתעלל באנטי-ספאם מקניזמס, אוקיי? אם אני מצליח לגרום לכל האימיילים שאני משתיל להגיע לספאם, ואני עדיין יכול לחפש באותה שיטת חיפוש גם בספאם וגם באינבוקס שלכם, אז אני יכול להוציא בלי בעיה את הכל, בג'ימל זה אפשרי. אפשר גם להוציא search history, אמרתי לכם שאני אתן לכם עוד שירות שהוא לא אימייל, בשביל להריץ למשל את אותה התקפת second order על בינג ולהוציא search history של users, אני צריך להיות מסוגל גם להזריק רשומות לסearch history, אבל זה אתגר שכבר הראינו שזה אפשרי בזה עבודה קודמת, ולהיות מסוגל להזריק inflating, רקורד רשומה מנפחת, אבל שוב זה לא בעיה, במקרה של בינג למשל, הגודל של שאילתה נגזר של תשובה של כל רשומה, נגזר ממספר הקליקים שלחצו על התוצאות. ישבתי קצת על בינג, מצאתי דרך להכניס רשומה להיסטוריית החיפוש שמכילה המון המון ערכים, זאת תהיה הרשומה המנפחת. נדלג על הגנות, זה פחות מעניין. אז conclusions, שמחתי להציג לכם התקפות cross-site search מתקדמות. אני מתנצל מראש על שהיה איזה ריפיט כזה באמצע, איחורים, בעיות טכניות. ההתקפה היא פרקטית. יש הרבה הרבה אתרים פגיעים, אפילו הרבה מאוד, כולל כאלה מאוד פופולריים. אני יכול לגלות לכם סוד שאם שנה שעברה הציגו פה, ואני הצגתי בארצות הברית במקביל את ההתקפה הבסיסית, וזה מה שאני קורא לזה דור 2, דור 3 כבר עושה שמות, אוקיי? והוא מוציא למשל כרטיס אשראי תוך 10 שניות. והוא לא צריך אפילו מניפולציה. אז אולי באו הספבה. תודה רבה. אין זמן לשאלות, אני מניח, או שיש. יש שאלה 1-2, שמתי לב. אז אם יש שאלות, אפשר גם לחפש את השם שלי באינטרנט ולשלוח לי שאלות במייל. כן. המצגת עולה לאתר של OWASP, יש אותה גם באתר של בלקט.